דרך, כן. ויהי בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש המולך מאוד ועד כוש 7 ו20 ו100 מדינה. ברשותכם, הפסוק הראשון בעיניי הוא מפתח מאוד מאוד מרכזי לכל המגילה כולה. בגלל הסיבה הבאה, והיא, מתי מתרחשת המגילה? הדבר הכי מפתיע זה, כתוב, מה כתוב? ויהי בימי אחשוורוש. אז רגע, אני רוצה לשאול, ומי זה אחשוורוש? כדי לדעת מתי זה קורה, והתשובה היא, הוא אחשוורוש. בסדר? בשפה, בלוגיקה קוראים לזה טאוטולוגיה, שאני מגדיר דבר באמצעות הדבר. כלומר, מישהו יכול להגדיר לי מה זה שוקולד? שוקולד זה כזה מלבן, מחולק לריבועים של שוקולד. בסדר? עכשיו, אני רוצה לדעת מתי התרחש סיפור המגילה. עכשיו, אני אשאל אתכם כאילו ברמה הכי פשוטה. סיפור המגילה קרה בתקופת בית ראשון, בתקופת בית שני, בתקופת הגמרא, בתקופת המשנה, בתקופת אברהם אבינו. אחשוורוש חי בימי אברהם אבינו. איך אתם יודעים שלא? ידע מוקדם. נראה לך מוקדם, תודה. לא, רק כדי להסביר, למשל, יש לנו עוד ספר בתנ"ך באותה בעייתיות, והיא איוב. איוב אין שום ציון זמן, ובאמת הגמרא בבבא בתרא, כשהיא דנה מתי היה איוב, היא מציעה כל מיני הצעות, החל מאברהם אבינו, משה, כאילו תקופת בית של, כן, לא בית שני, עולי בבל, בסדר? פה אנחנו מגיעים לאחשוורוש, ותכף אני אסביר למה זה נורא נורא קריטי, אבל אני רוצה להגיד, אתה קורא את מגילת אסתר, אני רגע שואל עכשיו ברצינות, האם אתם בטוחים שזה לא בתקופת אברהם אבינו? כן. תוכיח. זה לא בפרק שלנו, אבל כן. אז אני אגיד לכם, יש פסוק שאנחנו אומרים אותו בכל רם. מרדכי. נכון. מה אתה יודע על מרדכי? יהודי. הוא גלה עם מכוניה. מצוין. כתוב איש יהודי היה בשושן וברא, ומאו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים מהגולה אשר הוגלתה בימי חוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. אז אני לפחות יודע שזה אחרי גלות בבל. לא אחרי גלות בבל, אחרי ההגליה לבבל, כלומר אחרי חורבן בית ראשון. רגע, אבל מתי? 70 שנה. אחלה, מאיפה המצאת את זה? לא כתוב שנבנה השני. סליחה? לא כתוב כלום. לא כתוב לא בית מקדש, לא כתוב ירושלים, לא כתוב כלום. רגע, אם היה נבנה לא יכולים אנשים בומבה. אומר יעקב, ציוני דגול, דבר מאוד מאוד מבהיל, והוא אומר, אם חס וחלילה חס ושלום תגידו שמגילת אסתר היא אחרי בניין בית שני, אז יש לי קושייה, חבר'ה, מה אתם עושים בשושן? אבל נורא צר לי לאכזב אותך, שאני אתחיל קודם בפוליטיקה ואני אעבור אחר כך לתנ"ך. נתחיל בפוליטיקה, התחיל להיבנות בית שלישי, מדינת ישראל הוקמה, הייתה הצהרת בלפור ורוב העם היהודי נשאר בגלות. ואני אעבור רגע לתנ"ך, לתנ"ך, וכידוע, עם עזרא עלו פחות מ10 מהגולים, ורוב הגלות נשארה בבבל, עד כדי כך שהגמרא במסכת בבא בתרא יש פרק שנקרא 10 יוחסין, שזאת המשנה, 10 יוחסין עלו עם עזרא מבבל. ודרך אגב, מי זה 10 יוחסין שעלו? השמוטי והשטוקי והסופי, במילים אחרות, הבררה. סליחה על המילה. אבל יעקב כבר נגע בנקודה נורא נורא עדינה, תכף נסביר אותה יותר בחריפות, אבל לפני שנגיע לנקודה המשמעותית, אני רגע רוצה להגיד את הדבר עצמו, והוא, שימו לב טוב, שהמגילה עושה דבר מופלא. ויהי בימי אחשוורוש, עכשיו תגיד לי אחשוורוש בן נבוכדנצר, תגיד לי אחשוורוש בן כורש, תגיד לי אחשוורוש אבא של לא יודע מי, ואז אני ממקם, נכון? כשאתם יודעים למשל על אליהו, כשאתם יודעים למשל על, מי זוכר, הפסוק הראשון של ירמיהו. ירמיהו בן חלקיהו. מן הענתות? מן האנשים שבאמת עכשיו בארץ בניין. נכון. בסדר? אז אני יודע איפה אני נמצא. ישעיהו.
חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה בימי עוזיה יותם. מצוין, בימי עוזיה יותם חזקיהו מלכי יהודה. במילים אחרות, מיקמו לנו אותו בתוך סרגל ההיסטוריה. כשאני ניגש עכשיו למגילת אסתר, אני יודע שהמגילה מתרחשת בימי אחשוורוש, אבל הדבר הכי מטריד הוא מי זה אחשוורוש. אז מה שעלינו לעשות, דבר מאוד מאוד לכאורה פשוט, בואו נחפש בתנ"ך מי זה אחשוורוש. כאן מחכה לנו הפתעה עצובה, והיא אין אחשוורוש בתנ"ך. האמת, יש אחשוורוש בתנ"ך פעם אחת, והפעם הזה מאוד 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 עצובה. מאוד עצובה, אני אסביר מדוע. תסתכלו בתחתית העמוד, ספר עזרא, פרק ד'. וישמעו צרי יהודה ובנימין כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. רגע, אני עוצר פוס, אני רגע עוצר. אנחנו מדברים על עזרא, רק נמקם את הסיפור. בית ראשון הוחרב על ידי הבבלים, הפרסים כבשו את בבל, עם ישראל היה בבבל 70 שנה, בסוף 70 השנה, לא ניכנס כרגע לחשבון, כורש מלך פרס שהשתלט על בבל, היה מלך שהשיטה שלו הייתה חופש דתי לכל האומות שתחת שלטונו. ואז כורש מוציא את ההצהרה המפורסמת, הצהרת כורש, היא הפסוק האחרון של התנ"ך, מופיע בספר דברי הימים ב' בפסוק האחרון, מי בכם מכל עמו יעל. במילים אחרות, אומר להם, מי שרוצה יכול לעלות לארץ ישראל, לבנות את בית המקדש. קצת יותר מאוחר, ואז עולים קצת יותר מאוחר, עזרא לוקח איתו קבוצה ענקית של יהודים מבבל, עשרות אלפים, לא ענקית כל כך, ועולים לארץ ישראל. והם מתחילים לבנות את בית המקדש. אז עכשיו אנחנו בפרק ד'. וישמעו צרי יהודה ובנימין כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. כלומר, שונאי ישראל פה בארץ שומעים שהעולים החדשים האלה מתחילים לבנות בית מקדש, ויגשו אל זרובבל ואל ראשי האבות ויאמרו להם, נבנה עמכם כי ככם נדרוש לאלוהיכם, ולא אנחנו זובחים ימי אסר חדון מלך אשור המעלה אותנו פה. כלומר, באים תושבי הארץ, בעברית מודרנית הפלסטינאים, והם אומרים ליהודים שעלו מבבל, תרשו לנו להצטרף יחד איתכם לבנות בית מקדש. והטיעון שלהם, מאז שמלך אשור הביא אותנו לפה, התחלנו להיות עובדי אלוהי ישראל. דרך אגב, למה הם התחילו להיות עובדי אלוהי ישראל? כי התפיסה הדתית באותה תקופה היא טופוגרפית. כלומר, אם אתה גר במצרים, אתה אמור לעבוד לאלוהי מצרים. אם אתה גר באשור, אתה צריך לעבוד לאלוהי אשור. אם אתה גר בפרס, אתה צריך לעבוד לאלוהי פרס. מה קורה לאנשים שכבש אותם מלך אשור? למלך אשור הייתה טקטיקה נורא מעניינת, הוא היה כובש מדינות, ומה שהוא היה עושה, מחליף אוכלוסייה. לוקח את תושבי ארץ ישראל, שם אותם בירדן, לוקח את תושבי ירדן, שם אותם בארץ ישראל. הסיבה מאוד מאוד פשוטה, כי אם תכבוש אנשים במקום שבו הם גרים, ברור שהם יתמרדו, וברגע שהם יתמרדו יש להם את רוב הסיכוי לנצח במרד, כי הם מכירים את המקום יותר טוב ממך, שאתה בכלל מגיע ממקום רחוק. כשהוא מחליף אוכלוסייה, אז הוא שולט במצב. דרך אגב, עוד משהו שהיה עושה, הוא לא היה מעביר את כולם לאותו מקום, אלא ואז ממילא אתה מתחיל לגור במקום שבו אתה לא מכיר את כל האנשים, לא רק לא מכיר, הם גם מעמים אחרים. ואז אתה לא רוצה לפתוח במילה ולהגיד לו בוא נארגן מרד, כי אולי הוא בכלל משת"פ, בסדר? דרך אגב, מכאן גם הלכה, בימינו אין מצווה להרוג את עמלק, כי אנחנו לא מכירים את עמלק. בימינו אין מצווה למחות להרוג את 7 העממים, הכנעני, הפריזי, החיבי, היבוסי. למה? בא סנחריב מלך אשור ובלבל את האומות. כלומר, מי שגר היום במצרים הוא לא באמת בן צאצא של פרעה, ולכן מותר לקבל היום גרים תושבי מצרים, למרות שהתורה אמרה שאסור לקבל מצרי עד דור שלישי. היום מותר לקבל מצרי. דרך אגב, מי שיבוא היום מעמון
למרות שאנחנו יודעים שאסור לקבל גרים ממואב ועמון, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, היום מותר. מדוע? כי מי שגר היום במואב בטוח שהוא לא מואבי, כי בא סנחריב ובלבל את האומות. דרך אגב, מה שנוגע אלינו נורא עצוב, והוא חלק מהאומות שסנחריב בלבל, 10 השבטים שלקח אותם, ולפחות לפי דעה אחת בגמרא, מאז אנחנו לא מכירים אותם עד היום הזה. לפי ההיסטוריה היום יש כל מיני מחשבות שאולי האתיופים הם שבט דן, אולי ההודים שעכשיו מגיעים לארץ הם שבט מנשה, אולי לא יודע אם אתם יודעים, יש אינדיאנים, לא יודע איך קוראים לשבט הזה, הם נמצאים בעמק בית שאן, אולי הם משבט אחר, וההמצאה הכי כבירה זה, ואולי הטליבן הם שבט ראובן. יש הרבה ממצאים שמראים את זה. מי שיודע, הם שומרים טהרת המשפחה, הם טובלים, אנשים טובלות בנהר אחרי שיש להם מחזור, הגברים שומרים שבת, יש להם משהו שדומה לציצית וסוכות, קצת מבהיל, אז בסדר? אבל בכל מקרה לענייננו, אז בא סנחריב ובלבל את האומות, אז באמת זה הטקטיקה שלהם, ולכן תושבי המקום, אלה שגרים פה בארץ, באים לעולים החדשים, היהודים מבבל, ואומרים, אתם בונים בית מקדש, אנחנו רוצים גם לבנות בית מקדש, כי אנחנו, מאז שאנחנו גרים פה בארץ, עובדים לאלוהי ישראל. שימו לב שהם לא עובדים להשם אלוקי ישראל. אנחנו לא עובדים לאלוהי ישראל. ואת זה אפשר לראות נורא נורא חזק ביונה. כשיונה מאירים אותו, אז יש שם בעצם בספר קטע נורא חזק, והוא, אם אתה נמצא באשור, אתה מתפלל לאלוהי אשור, אם אתה נמצא במצרים, אתה מתפלל לאלוהי מצרים, אם אתה נמצא בספינה בים עם שערה, אל הים. אז אולי תתפלל לאל הים, או ההצעה שמופיעה בספר יונה, כל אחד מהאנשים בספינה שיתפלל לאלוהים שלו, ומה המטרה היא בינגו, מישהו יצליח. היונה ישן. אז הם מאירים אותו ואומרים לו, קום קרא אל אלוהיך. ואז מה הוא עונה להם? עברי אנוכי, ואת השם אלוקי השמיים. מה? מה זה אלוקי השמיים? אשר עשה את הים ואת היבשה. במילים אחרות, ודרך אגב הוא אומר להם את השם, י' כ' ו' כ' אני ירא. במילים אחרות, מה הוא אומר להם? את החידוש העצום, אנחנו צועקים אותו כל בוקר, שמע ישראל, י' כ' ו' כ' אלוקינו, י' כ' ו' כ' אחד. כלומר, אנחנו, אל תתבלבלו, אנחנו לא עובדים את אלוקי ישראל, אלא את השם שהוא אלוקי ישראל. בסדר? אז במקום הזה, עזרא אומר, תלכו לעזאזל. והם אומרים בשפה שלהם, אתם מקימים מקדש בישראל, נכון? ואנחנו עובדי אלוהי ישראל. אז אנחנו רוצים להשתתף במקדש. בואו נתקדם רגע הלאה. ויאמר להם זרובבל וישוע ושאר ראשי האבות בישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כי אנחנו יחד נבנה לאדוני אלוהי ישראל, כאשר ציוונו המלך כורש מלך פרס. ויהי עם הארץ מרפים ידי עם יהודה ומבהלים אותם לבנות. במילים אחרות, תושבי הארץ הפלסטינאים, סליחה שאני קורא להם פלסטינאים, מבהלים, כלומר עושים ליהודים צרות ומזהירים אותם ומבהילים אותם, דיר בלק אל תבנו. ועכשיו סוחרים עליהם יועצים להפר עצתם כל ימי כורש מלך פרס ועד מלכות דריווש מלך פרס, ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים. כלומר אומר לנו הכתוב שהם עושים להם צרות כל תקופת כורש וכל תקופת דריווש, ובתקופת אחשוורוש שעל פי הפשט הוא, לפעמים הרצף פה כנראה הוא הבן של דריווש, או בסדר? הם עוד שולחים מכתב שטנה נכתבת כתב שטנה על יושבי יהודה וירושלים, ובאמת אנחנו יודעים שהעבודה מפסיקה.
דרך אגב, עד שנחמיה מגיע, ואז השלב הבא, ואז באמת אחרי 13 שנה בונים את המקדש. למה זה מבהיל? אני אגיד לכם למה זה מבהיל. אם באמת אחשוורוש של מגילת אסתר הוא אחשוורוש שמופיע בספר עזרא, יוצא שסיפור המגילה הוא כדלקמן. אחרי 70 שנות גלות הלך כורש והודיע לעם ישראל, רבותיי, כל מי שרוצה יעלה לארץ, לגור בארץ ישראל, לבנות בית מקדש. מי עלו? מעט מאוד אנשים. אחרי בערך 10 שנים בנו בית מקדש. ואיפה יהודים של פרס נמצאים? בפרס. והבית מקדש כבר אולי כמעט בנוי, אנחנו לא יודעים אם הוא בנוי או לא בנוי, אבל 10, 12 שנים, 15 שנה, 20 שנה לפי החשבון ההיסטורי, אחרי הצהרת כורש, אז עולה, בלשון ההיסטוריונים קוראים לו קרסטר, לא חשוב כרגע, אבל עולה אחשוורוש. וסליחה שאני אגיד, בשפה מודרנית, נגזרת שואת שמד על יהודי פרס. וסליחה שאני אגיד, בניחוש קל, מה אמרו תושבי ארץ ישראל כשהם שמעו שיצאה גזירת שמד על יהודי שושן? איזה מזל שעזבנו. תודה, אתה חמוד. והפחות נחמדים מה אמרו? מגיע להם. אמרנו לכם לעלות, צעקנו עליכם לעלות, אמרנו עד מתי תהיו שם? אתם לא מבינים שבסוף יהיה אסון? אתם לא מבינים שזה לא המקום של היהודים? אתם לא מבינים שאתם לא צריכים להיות שם? דרך אגב, אולי יהיה אפילו עוד יותר מבהיל מה שנקשיב עכשיו להמן. מה אומר המן לאחשוורוש? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. במילים אחרות, במלכות אחשוורוש, בכל מדינה, בכל ארץ יש עם. ודרך אגב, לעם היהודי יש מקום. איפה המקום שלו? בארץ ישראל, בממלכת פרס, עוד מימי כורש. אבל יש עוד כמה נודניקים, סליחה על הביטוי, שנתקעו. איפה? הם פה, והם פה, והם פה, והם פה. מה קרה? דרך אגב, פתאום זה הופך את כל מגילת אסתר להיות נורא מבהילה. באיזה מובן מבהילה? ריבונו של עולם אפשר לנו על ידי כורש, דרך אגב כבר בנבואת ירמיהו, מה אמר להם ירמיהו? למי שזוכר, לפני שירמיהו יוצא לגלות, הוא עושה מעשה. מישהו זוכר? הוא קונה קרקע בענתות וחותם שטר, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא לך תחתום שטר, ואז אומר ירמיהו, אבל בשביל מה שנקנה קרקע? הרי אנחנו עוד רגע יוצאים לגלות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תחתום ושכל העם יראה בשביל שידעו שיוצאים לגלות, אבל חוזרים. במילים אחרות, הם ידעו בנבואה שעוד 70 שנה הם חוזרים. הגיע עת החזרה, אבל כיף לגור בברוקלין. אז נשארו בברוקלין. או יותר חריף, כיף לגור בברלין. דרך אגב, לכן זה כל כך מבהיל, עד שבחז"ל, וזה רוב מה שאתם מכירים, רוב המדרשים שאתם מכירים, חשוב להגיד שבגמרא אפשר לראות את שתי הדעות, אבל לכן בגמרא יש דעה שאומרת לא. משתה אחשוורוש היה בכלי המקדש. מכירים? והשקות מכלים שונים זה בכלי המקדש. וכשאחשוורוש לובש בגדי תפארה, הוא לבש את בגדי הכהן הגדול. מה בעצם חז"ל בדעה הזאת במדרש רצו להגיד? לא, אחשוורוש של מגילת אסתר הוא לא אחשוורוש של ספר עזרא. והאחשוורוש של מגילת אסתר הוא חי מתי? לפני הצהרת כורש. אגב, עד לרמה הזאת שאפילו יש מדרש שאומר שכורש הוא הבן של אחשוורוש ואסתר. דרך אגב, אז הסיפור הרבה יותר אופטימי, כי בזמן גלות בבל היו צרות,
ובין הצרות שהיו בגלות בבל זה המן הרשע, ובעקבות הצרות האלה נעשה נס ליהודים, ולאסתר ואחשוורוש נולד בן, והבן הזה נתן את הצרת כורש ואפשר את העלייה לארץ. אבל רגע, מה שאני רוצה לומר, יוצא שהוויכוח ההיסטורי, האם אחשוורוש הוא לפני הצרת כורש, או אחשוורוש הוא אחרי הצרת כורש, משנה את כל הסיפור. את כל הסיפור. סליחה שאני אתרגם את זה לימינו. לא יודע אם שמעתם, אבל יש באיראן עוד קבוצה של יהודים עדיין שגרים שם. יש בתימן עוד יהודים שגרים שם. ועושים להם המון צרות, והם נורא סובלים. מה אנחנו חושבים על הסבל של יהודי תימן היום? מצד אחד אנחנו אומרים, חבל. ומצד שני, סליחה שאני אומר, רוב המדינה ורוב היהודים בעולם, מה רוצים להגיד לתימנים שעכשיו סובלים בתימן? שמגיע להם. מגיע להם. סליחה, קשה להגיד את זה, אבל מגיע להם. הבבא. היה מרבד הקסמים. היה. הביאו את כל היהודים שרצו מתימן, הביאו. מי שלא רצה לבוא לארץ, נסע לארצות הברית, לא נסע, חטפו אותו. לארצות הברית? מי? סאטמר. לא, סאטמר, בסדר, לא, כן. אבל מה? היו כמה יהודים לא, הם יישארו בתימן. יש כאלה גם שלא וחזרו אחרי זה. כן. דרך אגב, יותר גרוע, סליחה שאני אגיד, זה היהודים בפרס. מפרס הייתה עלייה בשנות ה-50. אחרי שהייתה עלייה בשנות ה-50, היה המשך עלייה כל הזמן. דרך אגב, היו קשרים מאוד מאוד טובים בין איראן לישראל, בין פרס לישראל. מאוד. השאה הפרסי היה ממש, בסדר? ואז היה המהפכה של אחמדינג'אד. ועלו הקנאים המוסלמים. ועדיין מדינת ישראל שלחה לשם מטוסים כדי להביא את כל היהודים שנשארו שם, כי הבינו שהולך להיות צרות. ורוב מוחלט של היהודים עלו. ויש כמה שנשארו. למה הם נשארו? סליחה על הציניות. בגלל השטיחים. רוצה לומר? כסף. ועכשיו עושים להם צרות, ועכשיו הם בוכים. ואסור להגיד את זה, אבל באיזשהו מקום בלב אני אומר, מה רצית? מה רצית? מה חשבת? עכשיו אני מוכרח לומר בכל רם, נורא מבהיל, אבל בתקופה, זה גם בתקופה שלנו, אבל טיפה אחורה, לפני השואה, ז'בוטינסקי, למי שיודע, למדתם את זה בשיעורי היסטוריה, עבר בכל אירופה ואמר ליהודים, תעלו לארץ, הולכת להיות קטסטרופה. לא כי הוא היה נביא, אלא כי הוא העריך את המציאות. ומה אמרו לו רוב היהודים? דרך אגב, במיוחד, מי היהודים שהיו הכי בטוחים בעצמם? יהודי גרמניה. כי אנחנו מדינה תרבותית. יש לנו אמנסיפציה, יש שוויון זכויות. פה זה מדינה של תרבות, פה זה מדינה אנושית. פה אפילו לכלבים מתנהגים יפה. מה אתה מדבר שלא התנהגו יפה ליהודים? עכשיו במקום הזה, אם סיפור מגילת אסתר קורה בזמן גלות בבל, אז בעצם מה הסיפור אומר? סבלנו בגלות, וחוץ מזה שסבלנו בגלות, גם סבלנו בגלות, וחוץ מזה גם היה מגילת אסתר. ודרך אגב, אז יצא שסוף מגילת אסתר הוא סוף מדהים. למה? כי באמת ניצלו מהמן, ובזכות זה נולד כורש, ובזכות זה הצהרת כורש, ובזכות זה עלינו לארץ. אבל אם אחשוורוש הוא אחרי העלייה לארץ, אז בעצם מגילת אסתר היא נזיפה כל כך חמורה, והיא, רבותיי, מגיעה הגאולה, ואנחנו לא עולים, זה חוטפים. ודרך אגב, בעצם סוף המגילה יהיה אפילו במובן מסוים כמעט עצוב. כלומר, היה אסון, ניצלנו, היינו רוצים שיהיה כתוב שם, ויקח מרדכי את כל היהודים בשושן וכל מלכות אחשוורוש ועלו לארץ, לא. אם אני חוזר לפשט, עכשיו פתאום פסוק א' יוצא נורא מעניין, והוא זה שהמגילה לא אומרת לנו מתי חי אחשוורוש, היא בעצם השאירה אותנו בשתי האופציות. יכול להיות שהמגילה הזאת זה סיפור של צרות גלות,
ויכול להיות שהמגילה הזאת זה סיפור נוקב של נזיפה, מה קורה כשהקדוש ברוך הוא פותח שערי גאולה ועם ישראל לא רוצה לעלות. בסדר? אז זה כבר בפסוק הראשון, הפנינו את תשומת הלב, מצוין. בואו נתקדם רגע הלאה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, בום, כמה זמן עבר מפסוק ב' לפסוק ג'? 3 שנים. למה אני אומר 3 שנים? כי פסוק ב' אומר, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. מה זה כשבט? מרגע שהוא התיישב על הכיסא, מרגע שהוא נהיה מלך, בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו. ומה היה ב3 שנים האלה? העביר את המלכות, לא? מה? ממקום למקום. אולי העביר את המלכות ממקום למקום? עוד אפשרויות? מה יש לו לעשות? לא יודע, לא, למה הפסוק אומר לנו שאת המשתה הוא עשה בשנת 3. נראה שלא היה. למה הוא לא עשה את המשתה בשנה שהוא עלה? היה לו בלגן. היה לו בלגן, תודה רבה. למה היה לו בלגן? עכשיו יכול להיות כל מיני אפשרויות. אפשרות אחת, חז"ל אמרו שהיה לו בלגן כי, כשאני אומר חז"ל צריך להגיד, יש מדרשים סותרים כל הזמן, אז זה אחת מהדעות, אבל אתם מכירים מהגננת, והיא שהיה לו בלגן כי אחשוורוש היה מורד. ושתי היא הייתה בת המלך. ואחשוורוש, הוא התחתן עם ושתי ובזכות זה הוא נהיה המלך. אז היה לו בלגן כי אחים של ושתי רצו את השלטון. בסדר גמור. עוד אפשרויות שהיה לו בלגן? מלחמות. איזה מלחמות? כשאנחנו מסתכלים בהיסטוריה, פתאום מתברר לנו שהיה לו מלחמות מאוד מאוד קשות נגד יוון, ובמלחמות המאוד קשות נגד יוון יש דבר מדהים ומבהיל, אני רק רומז אותו כבר עכשיו, ואותו אנחנו מכירים מספרות ההיסטוריה הכללית. אחד מראשי הצבא באזור הצפון של אירופה, קראו לו מורדוך. דרך אגב, באותו כתב יווני מופיע, באותו כתב פרסי מופיע, שאחד ממפקדי הגייסות באזור הדרום קראו לו המנטה. זה מרתק נורא. מדוע? כי זה אומר, אולי, אבל קשה שלא לזהות את השמות, שמרדכי היה אלוף פיקוד צפון, המן היה אלוף פיקוד דרום, ועכשיו פתאום נבין שכשהמלך אחשוורוש מגדל את המן, זה בעצם במילים אחרות, שהיה צריך למנות רמטכ"ל, אני לא יודע, שר ביטחון, ושני המועמדים הטבעיים הם אלוף פיקוד צפון, אלוף פיקוד דרום, אז כשזה עולה, אז הוא הכי מת מפחד מהשני. דרך אגב, זה גם יקרב למה שהגמרא במסכת מגילה מספרת לנו. כולם זוכרים את זה שהמן חתם על מסמך למרדכי שהוא יהיה עבד שלו. אנחנו שואלים את עצמנו במציאות, למה שהמן יחתום מסמך כזה? אבל יכול להיות שבאמת איזשהו סיפור יש בקרבות בדרום, שמבקש אלוף גייסות הדרום את עזרתו של אלוף גייסות הצפון, ואז הצפון אומר לו, אין בעיה, אני אבוא לעזור לך, אבל בסוף המלחמה שמור על גובה שלך, נכון. אז זה יכול להיות שזה נמצא ברקע, אבל ענייננו דבר אחד ודאי, שהמגילה פה רומזת שהיו לו 3 שנים בלגן. 3 שנים שהוא לא יכול לעשות משתה. ואז בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהר אותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 ומעט יום. ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך. אני רגע עוצר כאן, שימו לב טוב, 180 יום בעברית קלה זה חצי שנה. משתה של חצי שנה. דרך אגב, מי מוזמן למשתה של החצי שנה? צריך לשים לב טוב טוב. שריו ועבדיו.
שריו ועבדיו. מאיפה? מכל המדינות. בסוף החצי שנה הוא נותן עוד שבוע למי? כולם. לא לכולם, לעם שנמצאים בשושן. במילים אחרות יוצא דבר נורא מרתק, והוא חצי שנה הוא עושה כבוד למי? לכל העולם ואשתו. לא העולם, לשרי העולם ואשתו. במילים אחרות, האנשים של העולם, אי אפשר להביא 127 מדינות כנראה. אז את מי הוא מביא? את כל ראשי הממשלות, כל ראשי המדינות, כל השרים בכל המדינות לחינגה. בשבוע האחרון מה הוא עושה? עושה חינגה פה בשושן. למי? לכולם. דרך אגב, בתרגום לימינו בעיניי זה נורא יפה. לא יודע אם אתם יודעים כמה זמן מכינים אולימפיאדה פיזית. שנתיים. היית רוצה? 4 שנים. לא, יותר אפילו. כמעט 10 שנים. בטח, בונים אצטדיונים. בונים אצטדיונים, בונים מלונות, בונים השקעה פראית. דרך אגב, מה קורה לכל אנשי העיר מסביב? רוב הזמן אוכלים אותה. מה זאת אומרת אוכלים אותה? יש המון עבודה, אבל נגיד הרכבת בתל אביב, בסדר? הכבישים והבלגן ואז אחרי 7-10 שנים יש אולימפיאדה. באולימפיאדה מי משתמש בכל המתקנים המדהימים? כל העולם. סליחה, תיקון, נציגי כל העולם, כל הספורטאים מכל העולם, והעיתונאים מכל העולם. נגמרת האולימפיאדה, עכשיו מה קורה? נשאר לתושבי המקום, מתקנים אולימפיים. וואלה. עכשיו במקום הזה בעצם יוצא נורא מעניין, חצי שנה הוא נותן מזמין את כל האום אליו הביתה, אחרי שנגמרת החגיגה משקיע עוד שבוע במי? כל האנשים פה בסביבה, גם האנשים הפשוטים. היגיון פוליטי. בגד. מה? לא, חכתי. בכבוד, כן, כן. הוא בהתחלה כאילו רצה ליצור קשרים עם כל השרים של כל המדינות, ואז אחרי זה העם שאיתו, שהוא קרוב אליו, אז הוא רצה גם ליצור את הקשרים, אז הוא נתן גם לו. מצוין. כלומר, מסביב הוא דואג לקשרים עם ראשי המדינות. פה בסביבה הוא פוחד סתם מאיזה טמבל שירה בו. מאיזה פיון שלא יודע, לא יהיה מבסוט שסגרו לו את המרפסת ולא יודע מה הוא יעשה. אז לחבר'ה פה קרוב נותן לכולם. החבר'ה הרחוקים באמת נותן לשרי המדינות. אני ממשיך רגע הלאה. חור, כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף, עמודי 6, מיטות זהב וכסף, על רצפת בת ושש ודר וסוחרית, והשקות מכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. דרך אגב, פסוק ט' מאוד מאוד מרתק, והוא כמובן שבתקופה ההיא פשוט שיש הפרדה בין גברים לנשים, בסדר? פשוט לגמרי, אבל כן דבר מרתק, והוא בניגוד לתרבות שבה הנשים נמצאות בבית והגברים הולכים לבלות, כאן מתברר שבחינגה הענקית הזאת ושתי המלכה דואגת גם לחפלה לנשים. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן בסתה חרבונה בכתב ובקתה זיתר וחרקס 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בער רבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת התרשיש מארץ מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אהבתה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל האנשים להבזות בעליהם בעיניהם באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמרנה שרות מדי פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך ודי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו יכתב את דתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא
וכל האנשים ייתנו יקר לבעליהם למגדול ועד קטן. והייטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ולעם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אני רגע עוצר כאן. האם אתם מזהים רמז לעם היהודי? האם אתם מזהים רמז למשהו אלוקי? האם אתם מזהים רמז למשהו מעם ישראל? פרק שלם סיימנו. לא, אין פה. אני רגע רוצה להגיד בקול רם, אנחנו בספר מהתנ"ך. האם יש פה רמז למשהו מהתנ"ך? לא. מה מסופר פה? סיפור פרסי. דרך אגב, מה מסופר בסיפור הפרסי? אם אפשר לסכם, ועוד נחזור על זה הרבה מאוד פעמים, על 3 דברים העולם עומד. יין. יין, נשים, כבוד. החלק הראשון ראיתם נורא חזק, הוא עושה משתה. 0.5 שנה. לא יודע אם מישהו עשה פעם חשבון בערך כמה צריך לעלות כזה אירוע. לא יודע, בתרגום נעשה כאילו תרגום זול, בסדר? אירוע פשוט, נגיד היום, לא יודע, לא אירוע פשוט, אירוע מכובד היום, בוא ניקח שיהיה לנו נוח, 500 שקל, 1,000 שקל אירוע למנה, בוא, שיהיה לנו קל, 500 שקל, 500 שקל למנה. כמה מוזמנים היו? 127 מדינות. אז הוא הזמין את שרי כל מדינה ומדינה, אז בכל מדינה בוא נגיד כמה הביאו? מה? 20 שרים, מצוין. 20 כפול 127, נהיה איתכם לארג', 20 כפול 100 שיהיה לנו קל? 2,000. 2,000 מוזמנים. 2,000 מוזמנים כפול 500 שקל? מיליון. מיליון עולה ערב. מיליון עולה ערב. פשטו את החצי שנה הזאת כדי שכולם הספיקו להגיע. הבנתי, חסכן, דן חסכן אומר, לא כולם היו 180 יום, אלא, בסדר, היה סבב, לא. בסדר גמור, אבל רק בסדרי גודל אנחנו מדברים על, לא יודע, ככה עשיתי, כן, 200 מיליון. דרך אגב, לא לקחנו את עלויות האחסון. הבטחה אולי, בסדר גמור, לא חשוב, מה שאני רוצה להגיד, סדרי גודל ענקיים. כל זה הוא עושה בשביל, מה כתוב? בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. במילים אחרות, פוזה. ובאמת, אחד משלושת הדברים שעליהם העולם עומד זה הכבוד. דבר שני נורא מרתק שאפשר לראות אותו גם פה נורא חזק, והוא ושתי לא בא. אז הוא מזמין את היועצים לישיבת ממשלה דחופה לדון על מה לעשות עם ושתי. דרך אגב, מה אומרים לו היועצים? עזוב אותך, זה לא סיפור עם ושתי. את ושתי נהרוג, זה לא בעיה. עילה למרד. עילה למרד של ושתי, אבל לא זה מה שהם אומרים לו. הם אומרים משהו הרבה יותר מדאיג. סליחה על הציניות. מה הם אומרים לו? לא על המלך לבדו אהבת ושתי מלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים. כי יצא דבר המלכה על אנשים להבזות בעליהן בעיניהם. במילים אחרות, רבבה מתחיל פמיניזם. כל הנשים ירימו את האף. הם יזלזלו בכבוד שלנו. אז חייבים לעשות משהו ודרך אגב זה הסיכום, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כרבי, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהם למגדול ועד קטן. וייטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, במילים אחרות, והוא שולח ספרים לכל המדינות, ומה כתוב בספרים? שימו לב ל8 מילים, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. במילים אחרות, בוא הנה, אתה בא לבית, שמעו בקולך. אז זה באמת הדבר הראשון בעיניי נורא חזק פה, והוא כבוד. דרך אגב, פגשנו פה בעצם עוד תחנה נורא חשובה, והיא אישה. ואישה התפקיד שלה לעשות מה שבעלה אומר לה. עוד מוטיב שלישי שאי אפשר לוותר עליו, והוא ילווה אותנו בכל המגילה, והוא יין. דרך אגב, איך קוראים למסיבה? משתה.
למה למסיבה קוראים משתה? כי שותים. דרך אגב, מה אכלו במסיבה? לא אמרו. איפה כתוב בורקסים? שלי. מדהים. לא כתוב בכלל שאכלו. העיקר היה לשתות. לשתות. לשתות, לשתות, לשתות. ודרך אגב, מאוד מעניין, תסתכלו למשל על פסוק ז', והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויהיה מלכות רב כיד המלך. לא יודע אם אתם מספיק בקיאים, בטח אתם מאוד בקיאים. איך לא טוב לשתות יין? בלי לאכול. בכלי מתכת. מה? בלי לאכול. בלי לאכול, בסדר גמור, לא. מה שרציתי להגיד זה בכלי מתכת. אבל למה הם שותים בכלי זהב? כי שופיני. נכון. תראה. הפרק הזה הוא לא קריטי לסיפור. תודה, אז הוא מיותר, אז בוא נמחק אותו. תודה, אז בוא נמחק אותו. יכול להזכיר שרק הוא הרג. רק אני רוצה לשתף אותך דבר מופלא ביותר, והוא מי שלא שמע את פרק א', נגיד יותר חריף, מי שלא שמע את פסוק ד' בפרק א' במגילת אסתר, לא יצא ידי חובתו. זאת אומרת שהפרק הזה נורא קריטי לסיפור. לא, אני אומר, מבחינה של סיפור, תודה. אני אגיד שהוא הרג אותה. מצוין. ואז אני אדע מה הקונטרה של... מצוין. דרך אגב, רק חשוב לי לומר בקול רם, מי אמר שהוא הרג אותה? הגננת בגן. תודה. לא, בהמשך כתוב שהוא מצטער על זה. שמה? שהוא... תודה. יפה מאוד. אז א' צריך להגיד, סליחה מכבודה של הגננת, לא כתוב בשום מקום שהוא הרג את לא, אבל ושתי. אחרי זה כתוב... לא, כתוב גם פה. מה כתוב בי"ט? אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדעתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. הרעיון פה הוא לא להרוג אותה, אבל אחרי זה כתוב ש... זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. יכול שהוא שם גירש אותה. נכון. דרך אגב, או יותר גרוע, סליחה על החזירות שלי, שמו כלוב באמצע שושן, ושתי הייתה בתוך הכלוב עד יומה האחרון. וכולם עברו וזרקו בוטנים, כדי שידעו, ככה יעשה המלך לאיש אשר לא ישמע בקולו. אז אנחנו לא יודעים מה הוא עשה איתה, יכול להיות כל מיני אפשרויות. דרך אגב, מה שאנחנו כן מכירים, שאת המורדים בהמשך הסיפור מה יעשו איתם, יתלו אותם על העץ. למה תולים אותם על העץ? שירו. אז אנחנו לא יודעים מה באמת קרה עם ושתי, אבל זה מופיע פה לפנינו, רק חשוב לומר שכנראה הקטע הזה נורא חשוב לסיפור. רק אני רוצה להוסיף עוד פרט אחד שבעיניי יהיה נורא קריטי להמשך, והוא, שימו לב לפסוק י"ג. אולי במקום זה נפנה את תשומת הלב לפסוק י' ופסוק י"ג. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין, אמר, למהומן בסתח עוונה בכתב ובכתב זיתר וחרקס, 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. אני מדלג רגע לפסוק י"ג. ויאמר המלך לחכמים יודע העיתים כי כן דבר המלך לפני כל ידי דת ודין, והקרוב אליו כך שינה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן, 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך יושבים ראשונה במלכות. מה ההבדל בין שתי החבורות האלה? אלה 7 ואלה 7, נכון? אלה סריסים ואלה שרים. תודה רבה. אלה סריסים ואלה שרים, נכון. דרך אגב... הם גם משרתים. יפה מאוד, הסריסים הם משרתים את פני המלך. ומה קורה עם השרים? יש להם תואר. מה התואר שלהם? מה התכונה שלהם? קבינט. זה העיתים. החכמים יודעי העיתים. ופה זה בעיניי נקודה נורא חשובה להמשך הבנת כל מגילת אסתר. והוא, יש למלך קבינט, נורא יפה ומעניין לענייננו שכמה חברים יש בקבינט? 7. כמה משרתים יש לו? 7. מספר 7 כנראה יהיה לנו מאוד חשוב. אבל לענייננו, מי נמנה על הקבינט? חכמים, אבל לחכמים יש תואר נורא מרתק והוא יודעי העיתים. איך אומרים בעברית יודעי העיתים? מה זה עיתים? זמן. זמן. דרך אגב, או היסטוריונים
או אפשרות נוספת והיא חוזה עתידות. רק במקום שהם יהיו חוזה עתידות, פה צריך להגיד משהו נורא חשוב. התרבות הפרסית, אנחנו יודעים את זה ממקורות אחרים, היא מאמינה בגורל. הכל מכתוב. איך אפשר לדעת את הגורל? אפשר, אסטרולוגיה. ולכן מי האיש הכי חשוב במדינה? מי שמבין באסטרולוגיה. כי מי שרואה בכוכבים יכול לדעת את העיתים. ומה זה העיתים? אני רואה בכוכבים שבשבוע הבא ירד מחיר הנפט, ולכן כדאי להוציא את המניות משם, או כדאי לקנות. אני רואה בכוכבים שבשבוע הבא תהיה מלחמה, אז כדאי להתחיל לאגור מעכשיו. ועוד ועוד ועוד. דרך אגב, אתם מבינים למה כל כך מכבדים את יודעי העיתים? אומר האבן עזרא, 1000 שנה אחר כך, אבל אומר האבן עזרא דבר מופלא. האסטרולוגים הופכים להיות אנשים נורא חשובים. למה? מגיע אסטרולוג לכפר, והאסטרולוג לאו דווקא כמנבא עתידות, אלא באמת, הוא סתם מבין באסטרונומיה. אז הוא יודע שבעוד 3 ימים יהיה ליקוי חמה. אפשר לדעת את זה בחשבון פשוט, אנחנו יודעים את זה מראש. אז מה הוא אומר לכפר? רבותיי, אם אתם לא תשלמו עכשיו מחיר הגון לאלוהים, בעוד 3 ימים הירח יתכסה ויתחיל חושך. רבותיי, אם תבקשו אני מוכן להתפלל, ורק אלוהים יכסה את הירח, אבל עוד לא תקרה קטסטרופה. בדרך אגב, כיוון שהוא אסטרונום, אז הוא באמת יודע, ובעוד 3 ימים, ראה איזה פלא, באמת יש ליקוי לבנה. בפעם הבאה שהבן אדם יגיד, בסדר? חבר'ה, בעוד 2 שבועות תהיה פה רעידת אדמה. אם לא תשלמו טוב, אז אני לא יודע מה יקרה. ודרך אגב, אם הם משלמים טוב, אז הוא יתפלל לאלוהים, ובאמת לא תהיה רעידת אדמה. בוא'נה. אבל במקום הזה ידע הוא כוח. ויודעי העיתים בפרס הם האנשים הכי חשובים, כי הם יודעים את הגורל. הם יודעים לתזמן את הגורלות. דרך אגב, לכן כשהמן ירצה לקבל החלטה כבירה, להרוג את כל היהודים בכל מדינות המלך אחשוורוש, מה הדבר הראשון שהוא עושה? פלפול. תודה. הייתי חושב שהדבר הראשון שהוא יעשה, מה הדבר השני שהוא עושה? הולך לבקש רשות מהמלך. למה קודם הוא מפיל פור ואחרי זה הולך לבקש רשות מהמלך? כי הוא יודע שהכל תלוי בתזמון. אם הוא יבחר תזמון טוב, המלך יסכים. אם הוא יבחר תזמון לא טוב, אז לא יעזור לו כלום. אם הוא יבחר תזמון טוב, המלך יסכים והעסק יצליח. אם הוא יבחר תזמון לא טוב, אז זה ייפול. דרך אגב, אנחנו בדיוק בתזמון שהוא בחר, כפי שכולם מכירים מהמדרש, כיוון שנפל חודש אדר, אמר, צוין, זה החודש שמת גואלם של ישראל. עכשיו, בעצם בהבנה שלו, אם ביום הזה מת המנהיג הכי גדול של עם ישראל, סימן שזה חודש הנחס שלהם. ואין חג. מה? אין חג. ואין חג בחודש אדר, מצוין. אז אם זה חודש הנחס שלהם, אז נפלתי טוב. מה אומרת הגמרא? בחיוך, אבל הוא לא ידע שבחודש הזה גם נולד. תרשו לי להגיד את זה עכשיו יותר לעומק. אז זה חודש נחס או חודש טוב? גם וגם. או גם וגם, או לא ולא. רוצה לומר, בשפה הפרסית, חודש הוא או נחס או טוב. אבל לישראל אין מזל. אין מזל, זה לא שיש להם מזל נחס, אלא הם לא תלויים בגורל. תלויים בדברים אחרים. ממילא באותו חודש עצמו יכול להיות החודש הכי נחס, יכול להיות החודש הכי טוב. אבל זה נורא חשוב, ובעיניי זה שהחכמים יודעי העיתים שם הם נמצאים. פרט אחרון שהתחדש לי השנה, נמכור לכם אותו ובזה נסיים. מתי הזמין המלך אחשוורוש את ושתי? ביום השביעי. מה זה ביום השביעי? בסוף 7 ימים האחרונים. סוף 7 ימים האחרונים. כלומר, מי הנוכחים שם? רק שושן. רק שושן. למה הוא לא הזמין אותה שבוע קודם? למה היה יותר טוב להזמין אותה שבוע קודם? אני רוצה להגיד. אם הוא היה מזמין שבוע קודם, אז... לא היה צריך לספרים בסוף. זה יכול להיות, אבל עוד משהו. אם היה מזמין אותה שבוע קודם, מה קורה בשבוע קודם?
אז נמצאים כל שרי המדינות. למה הוא מחכה עוד שבוע? אז ראיתי פירוש שהתחדש לי השנה, נפלא ביותר, והוא אומר, כשמגיעים שרי המדינות, אז איזה מין מסיבה הייתה שם? כולם עם פפיונים ועניבות, וכל אחד ככה, ודרך אגב כל אחד גם הולך ועושה את המראה שלו, בגלל שהוא מלך ההיא ומלך ההוא ומלך ההוא, כל אחד בתוך המעגל הזה אווירה אחת. מה קורה בשבוע אחרי החצי שנה? מי בא? כל פשוטי העם. איזה אווירה הייתה שם? ריקודים, שירה, על הבב הלאה. מה בעצם קורה אצל אחשוורוש? כשהוא רוצה לשחק אותה שהוא דיפלומט ומנומס וזה, אז הוא לא מזמין את ושתי, אלא הכל מאוד מאוד מסודר. ברגע שהעסק מתפרק וכולם מתחילים לזרוק, אז יש לו גם מה להשוויץ, והוא יביא את ושתי, ודרך אגב, מה ושתי מזכירה לו? סליחה, ושתי המלכה. לא, היא לא תגיע ככה. דרך אגב, במקום הזה בעיניי זה יהיה כל כך חריף. חז"ל הרי כולם מכירים את זה מהגננת, דייקו מהפסוק להביא את ושתי המלכה בכתר מלכות, דייקו חז"ל, ביקש שתבוא ערומה ורק שיש עליה כתר מלכות. זה יכול להיות מאוד, אבל מה שאני רוצה לומר לענייננו באמת, בשבוע אחרי זה שמתחילה להיות אווירה של כל הפשוטים ואווירה כזאת של זרקנות, אז באמת הוסיפו חז"ל פנימה, שגם פנימה ייכנס גם משהו של תאוות מיניות שיביאו אותה ערומה. אבל נדמה לי שזה נמצא באמת בפסוק במובן הזה שזה קורה ביום השביעי, וביום השביעי הוא מביא אותה. משהו שילווה אותנו בהמשך. מה התכונה של החכמים? יודעי העיתים. ומה התכונה של המשרתים? יודעי העיתים. לא, זה החכמים. החכמים הם יודעי העיתים. והמשרתים? צריסים. צריסים. בוא נגיד בקול רם, נורא נורא חשוב. למה למשרתים קוראים צריסים? מסיבה נורא עצובה. התנאי הראשון להיות משרת במלכות פרס היא שתהיה מסורס. ולמה שהוא יהיה מסורס? כי על 3 דברים העולם עומד, על היין, על הכבוד ועל הנשים. אז אם אתה צריך מישהו שיהיה פועל, הדבר הכי מסוכן זה שהוא ייגע בנשים. אז לכן מה עושים לו כדי שהוא לא ייגע בנשים? מסורס. אז הסריסים הם תמיד המשרתים, כי גם באזור הנשים מי שצריך לעבוד שם זה גברים. אבל אני הרי לא סומך עליהם, אז לכן המשרתים הם סריסים, והחכמים הם יודעי העיתים, כי להם באמת אין נשים לסריסים, וכל מה שהם יהיו זה, דרך אגב נפגוש את זה גם בהמשך, הגיא סריס המלך שומר הנשים. כל הזמן המשרתים יהיו סריסים. אם נסכם את מה שלמדנו היום, נדמה לי אפשר לסכם את זה באמת ב3 מילים. אף מילה ביהדות, אף מילה בשום דבר, חז"ל כל כך, אז אמרו לנו חז"ל, והשקות בכלי זהב, כלים מכלים שונים זה כלי המקדש. בגדי מלכות זה בגדי כהן גדול, אבל באמת בפשט יש לנו פה פרק, כל כולו הצגת שופיני פרסית. אבל כמה עקרונות נורא חשובים למדנו, והם 3 דברים העולם עומד על היין, הנשים והכבוד, ומכאן נגזר שהקבינט היועצים הם יהיו בקיאים בזמן והם מבינים בגורלות וכוכבים, והמשרתים יהיו סריסים. חזקו ואמצו.